ילד שבא בזכות הנס של בבא סאלי. ב-27 לאפריל למניינם, זה סיפור שאני מספר אותו באריכות, ואני שמח לספר אותו פה לכולם. הילד הזה קוראים לו נחמן מאיר ישראל. זה ילד שהיה איתי באוטו בדרך לראש פינה. נסענו אני ואשתי מקריית מלאכי, ובדרך הגענו למשפחה, לבקר את המשפחה, סיימנו אחרי איזה קרוב ל-12 שעות של ביקור משפחתי, ויצאנו חזרה הביתה לקריית מלאכי. ובדרך חזרה אשתי ביקשה ממני להיכנס לרבי מאיר בעל הנס. חשבתי לעצמי אם ניכנס או לא אחרי 12 שעות עם המשפחה, אני מספר לכם סיפור שקרה לפני 6 חודשים, חבר'ה. ואמרתי, יאללה, ניכנס, נלך. למרות שהייתי עייף עם כל הביקור, עם המשפחה, אמרתי, ניכנס, נגיד קצת תהילים ונמשיך. נכנסנו לרבי מאיר בעל הנס, ואשתי חזרה אחרי איזה 20 דקות עם משה חיים, מן הילד הקטן הזה, הם הולכו להגיד תהילים אצל הציון, אצל רבי מאיר בעל הנס, וכשהם יצאו, היא חזרה אל אשתי ואמרה לי, אני הולכת לשים צדקה. אני הולכת לשים צדקה, ואני חוזרת. איזה אישה מבוגרת, נחמדה, אני הולכת לתת לה צדקה. היא הלכה לתת לה צדקה, בזמן שהיא הלכה לתת לה צדקה, פנה אליי בן אדם, וביקש ממני גם כן צדקה. אבל יש לה אולי לתת לי צדקה, אני הייתי נהג מונית אז בזמנו. המונית הזאת לא נמצאת היום, היא הלכה בתאונה טוטלוס. בא אליי בן אדם ממש פשוט, ביקש ממני צדקה, אמרתי לו בטח, הלכתי למונית, הוצאתי קופסה של חצאי שקלים, תפסתי חופן, שמתי לו ביד, הוא הסתכל עליי, ואמר לי, אפשר לתת לך חיבוק? אמרתי לו, כן, בשמחה. הוא נתן לי חיבוק ואמר לי, מאחורי האוזן, סע לשלום, השם ישמור אותך בדרך. בדיוק אשתי הגיעה, עלינו לאוטו, נסענו לכיוון הדרום, לכיוון קריית מלאכי, ובדרך, כשאנחנו נוסעים על כביש 77, רכב נכנס בנו מאחור במהירות של 150 קמ"ש. היינו אני, אשתי, בהיריון מתקדם בו, בנחמן מאיר ישראל, ושלושה ילדים מאחורה. נכנס בנו, העיף אותנו בצורה שאני לא יכול להסביר לכם. בזמן הפיצוץ היה במגן שמש תמונה של בבא סאלי עם תפילת הדרך. התמונה של בבא סאלי נפלה לאשתי על הבטן. אשתי לא שמה לב מהבעלה של הפיצוץ. מהבעלה של הפיצוץ אשתי לא שמה לב שנופל משהו מהמגן שמש מקדימה לידה, נופל איזה משהו, ותוך כדי שהיא נבהלה ושמרה על הבטן, התמונה נכנסה בין הידיים לבטן. חבר'ה, אני אומר לכם, אני חוויתי את זה לפני חצי שנה. היא לא ידעה מה נכנס לה בין הידיים לבטן. היא תפסה את הבטן, והאוטו מהפיצוץ נכנס בחומת בטון, הסתובב, עבר למעקה בטיחות, הסתובב ונעצר. כל האוטו התרסק. כל הזכוכיות נשברו, הילד הזה נשבר לו זכוכית על הראש, נשבר לחלקים, אף שבבים של זכוכיות עפו על הילדות, יש לי עוד שתי בנות שהיו באוטו מאחורה, וכשנעצר האוטו, השתירים את הידיים, והיא רואה את התמונה של בבא סאלי, בידיים. אז כשהמשכנו הביתה והגענו וסיימנו עם הכל, אני מקצר, היו הרבה עניינים, אמרנו, איך נקרא לילד? רצינו לקרוא לו נחמן, על שם רבי נחמן. אמרנו, מה, היינו אצל רבי מאיר בעל הנס, שמנו צדקה, הצדקה שמרה עלינו, צדקה תציל ממוות. ורבי ישראל אבוחצירא, שנפל לאשתי על הבטן ושמר על העובר, אז אמרנו, נקרא לו נחמן מאיר ישראל. זה הילד, זה הילד שהיה איתי גם כן. ונחמן מאיר ישראל, תודה רבה לבורא עולם, תודה רבה לזכות הצדיקים שמלמדים עלינו זכות ושומרים עלינו ושנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. בשורות טובות.